היום למדנו שפייק ניוז זה מוצר צריכה בסיסי. השאלה היא רק כמה אתם צריכים לשלם עליו. ההסברים בהמשך, אבל קודם, הנה הסיפור. גם אנחנו הזדעזענו יחד עם קוראי ידיעות אחרונות לקרוא הבוקר בעמוד הראשון של העיתון את סיפורה של השחקנית חני נחמיאס. הכותרת, חוויתי אונס בסרט של זאב רווח. כך בחר העיתון לקדם רעיון גדול שערכה הכתבת גבי בר חיים עם רווח, ובו הוא מתייחס גם לסצנת אונס בסרט בובה שביים לפני 30 שנה, ובו שיחקה נחמיאס. נחמיאס קיבלה הבוקר לידיה את העיתון, הסתכלה על העמוד הראשון, חשכו עיניה. מין בוקר כזה שכל מה שבא לי זה לנסוע מדוכן לדוכן ברחבי הארץ ולאסוף את כל העיתונים. אבל מכיוון שזה לא ריאלי, נותר לי רק לכתוב את הפוסט הזה. כותרת כה מסולפת, לא קראתי, מעודי. נחמיאס בוחרת בשלב הזה לעשות מעשה אמיץ. היא משתפת את העוקבים בעמוד הפייסבוק שלה בצילומי המסך שמתעדים את חילופי הדברים שלה בוואטסאפ הבוקר עם כתבת ידיעות אחרונות גבי בר חיים. בוקר טוב גבי, את יכולה להסביר לי בבקשה איך קרה שצלצלת לה אתמול בלילה לקבל תגובה על כתבה שאת עושה על זאב רווח, והבוקר אני מוצאת עצמי בעמוד הראשון של ידיעות עם טענות נגד זאב רווח? מן הכותרת גם אפשר לחשוב שחוויתי אונס ממשי, ולא היה. וגם את זה הבהרתי לך אתמול. גבי בר חיים, הכתבת שחתומה על הכותרת הזאת הבוקר בידיעות, משיבה לנחמיאס, ברור שלא היה אונס, אני בהלם שהם לקחו חתיכות מהרעיון לחדשות. הולכת לראות במה מדובר כי התעוררתי כרגע לוואטסאפ שלך. תני לי שנייה להבין על מה מדובר. נחמיאס דורשת הבהרות וכותבת, יש פה בני אדם מאחורי הכתבות שלכם. ההתכתבות הזאת עוד נמשכת, ומי שקורא אותה לומד שיעור חשוב כיצד עובדת התקשורת. בידיעות אחרונות נזעקים להגיב בעמוד הפייסבוק של נחמיאס. בשיחה שלך היית מאוד ברורה כשאמרת שבתחושה שלך עברת אונס. וכאן חוזר העיתון לציטוטים מפיה של נחמיאס. אבל אם את חשה אחרת, מסכמים בידיעות, אנחנו בטוחים שהכתבה המלאה ביום שישי תיתן את הקונטקסט הנכון לדברים. זה מסוג הסיפורים בהם צריך לתת רק לעובדות לדבר, לחבר את העיתון עם הפייסבוק והוואטסאפ, חתיכה מפה וחתיכה משם, הרבה עבודה כדי לנסות לקבל אמת פשוטה. פתחנו ואמרנו שפייק ניוז זה מוצר צריכה בסיסי, השאלה היא כמה אתם צריכים לשלם. ראיתם על מה קורה ידיעות אחרונות שילמו הבוקר, אבל כשבאותו יום מתברר שיותר מאלף בני אדם, אלף בני אדם, אלף תורמים מאות שקלים כל אחד מרצונם החופשי, כדי לממן את הפיצויים שנדרש העיתונאי יגאל סרנה לשלם לראש הממשלה ורעייתו על הפייק ניוז שפרסם נגדם. אז תגידו אתם, מה אתם נטפלים ככה לידיעות אחרונות?